là, mais c'est votre meilleur va être stérilisé. Vous avez fait un peu de temps. אני יצאתי בחוץ ושמעתי את היריות, נשקפתי על הרצפה, הסתכלתי אחרי כן אחורה, ראיתי בן אדם עם דם על הפנים. זה היה יורה או... זה היה, אני לא יודע מי זה, אני חושב שזה היה יורה, ואחרי כן הייתי שוטר, איש ביטחון, איש ביטחון עם אקדח, ואז רציתי למצוא מחסה. אני לא הייתי בפנים, אבל בחוץ, אחרי כן כמה דקות היה פאניקה בכל מקום. היית מצפה למשהו כזה לקרוא בוושינגטון? לא, לא ציפיתי משהו כזה, אבל... אתה גר פה מזמן? אתה גר פה מזמן? איפה בארצות הברית? כמעט 30 שנה. חשבתי שזה פיגוע, כן. לא ידעתי פיגוע דקה פוליטי או זה פיגוע. מישהו מנסה לפגוע בארגון יהודי. אני הייתי בפנים, איזה 10 מטר מהכניסה. היה ירי, אני הסתכלתי על הירי, שהיו בכיוון שכל הרעש, שמעתי את היריות, אז הסתכלתי לכיוון. אז ראיתי את הכיוון שהשוטר יורה. אבל לא ראיתי, כי הכל קרה מכיוון החוצה. עכשיו אתה נשמע ממש רגוע. אתה היית רגוע גם בזמן החקיק? אני הייתי רגוע גם בפנים, לא... אני הסתכלתי, שכולם היו בפאניקה, ונשכבים, ומתרוצצים, וכל הילדים שהיו שם, ולראות דבר כזה, זה... אמרת שאנחנו כישראלים רגילים לזה. אנחנו ישראלים רגילים לדברים האלה, ו... אני הרבה לא התרגשתי, יותר הסתכלתי לראות שהוא לא בא לכיוון שלנו. אז כל מה שראיתי שהשוטרים מתרוצצים בכיוון השני, אז לא... אבל בכל זאת, ביום הראשון שאתם יוצאים לביקור במוזיאונים, דבר כזה, איך... זה קלקל לי אישית את כל הטיול של היום הראשון. אז, אבל לא נורא, יש גם מחר, אין בעיה. Well, we noticed the Capitol patrolmen were there immediately. I mean, you really didn't have time to track time before they got there, but I would say the rest of the force came within a few minutes, so it was real quick. Yeah. And time passes quickly sometimes when you're in the midst of that, but yeah. But yeah, it. How are you doing?